מיהו חטאיכם כשנים? כשלג ילבינו. התורה מלבינה עוונותיו של אדם. התורה מוציאה את האדם מטומאה לטהרה. כך הגמרא במסכת תענית. אומרת הגמרא על הפסוק, ששם כתוב פרשת בלק. שם כתוב, כי נחלים ניטיו, כארזים נטע השם, כעלים נטע השם, כארזים עלי מים. אומרים חז"ל, מה זה נחלים ומה זה אוהלים? מה טיבם של נחלים אצל אוהלים? אלא לומר לך מה נחלים הללו, מה נחלים הללו מוציאים את האדם מטומאה לטהרה? אדם טובל נטהר, כך אוהלים העולי תורה מוציאים את האדם מטומאה לטהרה. רבותיי, תדעו לכם, אין לנו שיעור אין התורה הזאת, שאף אחד לא יתבלבל לרגע. אין שום דבר בעולם הזה, כלום לא שווה, כלום לא שווה, כלום, הכל אפס ועין. יקריי מפנינים, יכול חפציך לא ישבובה, פעם אחת כתוב, לכל חפצים לא ישבובה. אומרים חז"ל, בין חפצי שמיים, בין חפצי חולין, לא שווה שום דבר ליד התורה שלנו. איזה זכות, איזה שמחה צריך להיות פה על הפרצוף של כל אחד. ברוך עלינו שבראנו לכבודו ובדילנו מן הטועים, ונתנו לתורת אמת, חיו עליו לתעם בתוכנו. אז היקר שיש לעם ישראל, רבותיי, זו התורה. יש לנו דבר יקר. חז"ל אומרים שתלמיד חכם, תלמידי חכמים נקראו יקרים. למה? הם עוסקים בדבר יקר. כן? שם כתוב יקריי מפנינים. חז"ל אומרים, מה זה יקריי מפנינים? יקריי מפנינים, ממזר תלמיד חכם, ממזר, בר בינן, ממזר. הוא תלמיד חכם, הוא יותר גדול מכהן גדול עם הארץ. הוא כהן גדול, נכנס לפני ולפנים. מה הפשט? כולם מקשים, מה זה? יקריי מפנינים. מה, איך אפשר להשוות בכלל תורה לפנינים? תורה לזהב. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב. איפה זה נכנס? מה אפשר להשוות בכלל תורה לזהב וכסף? לפנינים. אלא דרשו חז"ל פנינים, פנאי פנים. יקריי, מי? התורה, שאפילו ממזר תלמיד חכם. עוסק בתורה והוא תלמיד חכם, הוא יותר גדול מכל... יש הרבה אנשים מבולבלים ואני אתקן את זה. זה עיוות בשכל. יש אנשים לא מבינים מה זה לא יבוא ממזר בקהל השם. מה זה לא יבוא ממזר בקהל השם? חושבים, לא יבוא ממזר בקהל השם, הוא לא מצטרף למניין, הוא לא עולה חזן. מאיפה הבאתם את השטויות האלה? ממזר, עולה חזן, קורא בתורה, יכול להיות רב ראשי, יכול להיות מוהל, סנדק, מה שאתה רוצה יכול להיות. מה זה לבוא בקהל השם? אסור לו להתחתן עם אישה מקהל השם, יהודייה. עם מי הוא צריך להתחתן? עם גיורת, או עם ממזרת, בת מינו. אבל ממזר? מה, הוא לא יהודי? הוא חייב במצוות כמוני וכמוך בדיוק. ממזר, והוא תלמיד חכם יותר גדול מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים. על זה נאמר, יקרה היא מפנינים, מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים. כמה מעלתנו גדולה.